טוב, אנחנו פעם קודמת עצרנו בשמואל ב' פרק ז', אנחנו ראינו, תזכירו לי, הסימניות שלי נפלו, אתם זוכרים לאיזה פסוק הגענו? לפי מה שזכור לי, הגענו לפסוק ט' ו', נכון? צודק? לא, כן, לא, כן. לא? טוב, בסדר. אז אם מישהו זוכר, אז שיגיד לי. בסדר? אנחנו ראינו שדוד, זה לא היה לא בסדר שהוא... לא כל כך התקדמנו שבוע שעבר. לא התקדמנו? התעסקנו בדמים ובהשוואה. טוב שאתה מזכיר לי. זזו לי הסימניות ואני... בסדר, אז רגע, אז עצרנו בדמים. עצרנו בדברי הימים ובהשוואות. ועשינו את הסיכום של זה? עשינו את הסיבה האמיתית. עצרנו את הסיבה האמיתית. הבנתי. בסדר, טוב שאתם אומרים לי. אז זה באמת זז. בסדר. אז ככה, הסיבה האמיתית. אז מה שרק נעשה סיכום של שבוע שעבר, אנחנו ראינו שיש כמה מקורות בתנ"ך שמדברות, שהמקורות מראים שיש מקומות שלא כתוב, כמו הפרק שלנו, שבכלל לא כתוב על זה שדוד, הוא לא בנה את בית המקדש בגלל שהוא שפך דמים, וגם כששלמה מדבר על זה, הוא לא אומר שזה הסיבה, להפך, הוא מתאר על זה שדוד עשה מלחמות גדולות. השאלה המרכזית היא, האם השפיכות דמים של דוד, האם זה שדוד נלחם מלחמות, האם זה לגריאותה, או שזה לטיבותה, זה היה טוב שהוא עשה את זה. אז תמיד התפיסה אומרת שלכאורה זה חיסרון, הוא רצח, הרג, לחם במלחמות, ויש לו ידיים על הידיים, ולכן הוא לא יכול לבנות לבית המקדש. וכנראה, ואנחנו נראה את זה בעזרת השם בפרק, שזה לא היה, זה ודאי לא היה גריאותה. זאת אומרת, זה היה משהו טוב שהוא עשה מלחמות, ולהפך, באמת, כמו ששלמה אומר, זה מלחמות גדולות, ודוד בעצמו, תסתכלו בדברי עם א', בדברי עם א' בפרק, בדברי עם א' בפרק כ' ב', בדברי עם א' פרק כ' ב', אנחנו ראינו פעם קודמת שתי מקורות, מקור אחד שדוד מדבר עם שלמה, ומקור אחד שדוד מדבר עם ראשי העם, שזה בפרק כ"ח, בדברי עם א' פרק כ"ח. אז בדברי עם א' פרק כ"ב בפסוק ז', דברי עם א', פרק כ"ב פסוק ז', שם כתוב, ואומר דוד לשלמה בני, לשלמה, בני, אני היה עם לבבי לבנות בית לשם השם אלוקיי, ויהיה עליי דבר השם לאמור, דם לרוב שפכת ומלחמות גדולות עשית. זה גם דוד בעצמו, כשהוא מספר על זה שלמה, הוא כבר רומס, וואלה, מלחמות היו גדולות, זאת אומרת, זה משהו טוב שהוא עשה, מלחמות גדולות עשית, לא תבנה בית לשמי, כי דמי רבי שפכת ארצה לפניי, ובן נולד לך וכו'. ואותו דבר גם הוא אומר בפרק כ"ח, טיפה בסגנון שונה, בפרק כ"ח, אתם מוזמנים להסתכל, מה? מלחמות גדולות זה בהכרח טוב, זה לא רק ההיקפים שלהם. יכול להיות שזה מדבר על היקפים, ולא על מלחמות גדולות, אתה צודק, אני מסכים איתך? ובפרק כ"ח, שם הוא מקעיל את כל השרים. תסתכלו בפרק כ"ח, דברי עם א', פרק כ"ח פסוק א', דברי עם א', פרק כ"ח פסוק א', ששם כתוב בדברי עם א', פרק כ"ח פסוק א', והקהל דוד את כל שרי ישראל, שרי השבטים ושרי המחלקות המשרתים את המלך, עוד פעם, זה מנהיגי העם, ושרי אלפים, שרי המאות, ושרי כל רכוש, ומקנה למלך ולבניו עם הסריסים והגיבורים לכל גיבור חי אל ירושלים. בקיצור, את כל המנהיגים של העם. ויקום דוד המלך על רגליו ואומר שמעוני אחי ועמי, אני עם לבבי לבנות בית מנוחה לארון ברית השם ולאדום רגלי אלוהינו, ואחרונותי לבנות, ואלוהים אמר לי לא תבנה בית לשמי, כי איש מלחמות אתה ודמים שפכת. פה הוא לא אומר מלחמות גדולות, אבל הוא אומר איש מלחמות ודמים שפכת, ונבחר השם אלוהי ישראל בי מכל בית אבי להיות למלך על ישראל לעולם, כי ביהודה בחר לנגיד בבית יהודה בית אבי ובני אבי, בי רצה להמליך על כל ישראל, ומכל בניי, כי רבים בנים נתן לי, ויבחר בשלמה בני לשבת על כיסא מלכות השם על ישראל. אמנם הוא לא אומר פה מלחמות גדולות עשית, אבל מה שהוא כן אומר, שהשם בחר בי, הוא רוצה אותי. זאת אומרת, השם, ודאי המלחמות של השם לא גרמו לזה שהשם לא רצה בו. וזה אנחנו נראה בעזרת השם בפרק שלנו בצורה יותר מפורטת. זה לא שהשם מאס בדוד, זה לא שהשם כעס על דוד שהוא עשה מלחמות. זה שדוד לא עשה מלחמות זה דבר טוב ומעולה. בסדר? זה לא היה לגריאות. מה? למה חשוב לו כל כך להגיד את זה שהוא רצה לבנות בית המקדש ולא אחד? מה, לדוד? כי הרצון, ההשתוקקות להקים את בית המקדש זה משהו מטורף. הרצון הזה, עוד מעט תראה מה זה עושה בפרק שלנו. הרצון הזה הוא הדבר.
זאת באמת מה שהשם חפץ מאיתנו ורוצה שנעשה, שנרצה. שנרצה לא נגיד שאנחנו רוצים, שנרצה באמת. שדוד... שנייה, בסדר? קיבלת התשובה? אני אתן לכם רגע דוגמה. בסדר? נאמר לדוד שאסור לבנות בית המקדש, אבל בואו תראו מה הוא כן עושה. זה לא כתוב לנו אצלנו בספר, אבל כתוב בדברי הימים. אם תקפצו רגע אחורה, חזרה לפרק כ"ב, בדברי הימים א' פרק כ"ב, אנחנו לא הולכים עכשיו ללמוד את הפרקים האלה, כי ממש אין לנו זמן, אבל מי שירצה יקרא זה מרתק. שמה בדברי הימים א' פרק כ"ב, שמה זה אחרי, למעשה, זה פרק שמגיע, אם נשווה איזה שמואל ב', זה הפרק כאילו שמגיע, מה קרה אחרי סוף שמואל ב'. כי בסוף שמואל ב' מגיע שמה כל הסיפור שדוד מונה את ישראל, ואז יש מגפה, השם נותן לו כמה אפשרויות לבחור, כמה אנשים, יש מגפה על עם ישראל, ובעקבות המגפה הזאת קונים את גורן ארוונה היבוסי, מה? גורן ארוונה היבוסי ומקימים שם מזבח. בסדר? אתם מחזיקים פה רגע? אתם פותחים רגע שמואל ב'? יופי. תסתכלו רגע בשמואל ב' פרק כ"ד, שם תראו שהסיפור הזה שם כתוב בשמואל ב' פרק כ"ד פסוק א', אבל להחזיק בדברי הימים א' פרק כ"ד, אנחנו כבר חוזרים. בשמואל ב' פרק כ"ד פסוק א', שמואל ב' פרק כ"ד פסוק א', ויוסף אף השם לחרות בישראל ועשה דוד בהם לאמור לך מנה את ישראל ואת יהודה. ואז הוא מונה, בסדר? ואז הוא מביא לו זה, בפסוק ט"ו, ויתן השם דבר בישראל מהבוקר ועד עד מועד, וימות מנה מדן ועד באר שבע 70,000 איש, ואז הוא רואה שמה שקורה, ובפסוק י"ח, ויבוא גד אל דוד ביום ההוא ואומר לו, עלה הקם להשם מזבח בגורן ארוונה היבוסי. ודוד עושה את זה, והיה לדוד כדבר גד, כאשר ציווה השם, והשקף ארוונה, וכיצור יש שם כל התהליך של המכירה, והספר שמואל ב', ספר שמואל בכלל, נגמר בפסוק כ"ה, ששם כתוב, ויבן שם דוד מזבח להשם, והיה לעלות ושלמים, ויעתר השם לארץ, ותעצר המגפה מעל ישראל. ככה נגמר שמואל ב'. בואו נקפוץ לדברי הימים. דברי הימים א' פרק כ"ב. דברי הימים א' פרק כ"ב למעשה, זה קורה שנייה אחרי, תחזיקו בדברי א' פרק ב', רק תסתכלו רגע בדברי א' פרק א', דברי א' פרק א', תראו שזה אותו סיפור. ויעמוד שטן על ישראל, ויעשה את דוד למנות את ישראל, ואז הוא הולך ומונה את ישראל, ואז מגיע פרק א' פסוק א', דברי א' פרק א' פסוק א', דברי א' פרק א' פסוק א', ויעמוד שטן, אתם איתי? יופי. ויעמוד שטן על ישראל ויעשה, אני לא רואה פשוט. בעיה, וואי, זה טוב. ויעמוד שטן, ברוך השם שאני רואה, סתם אני ברחוק. ויעמוד שטן על ישראל ויעשה את דוד למנות את ישראל. ואז כתוב, אני רק מראה לכם שזה אותו סיפור, בסדר? ואז תסתכלו בפסוק י"ד, ויתן השם דבר בישראל ויפול מישראל 70,000 איש. אתם רואים, זו אותה פרשייה. ואז קורה שם פסוק י"ח, ומלאך השם אמר אל גד לאמור לדוד, כי יעלה דוד להקים מזבח להשם מגורן אורנן היבוסי, והיה אל דוד כדבר הרע שדיבר בשם השם. בקיצור, הוא הולך, הוא קונה את גורן ארוונה היבוסי, ובפסוק ו', ויבן שם דוד מזבח להשם והיה לעלות ושלמים, ויקרא אל השם ויענהו באש מן השמיים ומזבח עולה. יש פה עוד כל מיני פרטים שלא כתובים אצלנו, אבל בעקבות הסיפור הזה מגיע פרק כ"ב, שזה לא כתוב לנו בשמואל ב' בכלל. מה שדוד עושה מרגע זה והלאה, הוא אומר לעצמו, רגע, אני לא יכול לבנות בית המקדש? הנה, נתנו לי אפשרות לבנות מזבח, את המזבח כן, בית המקדש לא, טוב, אני מכאן והלאה, אני עושה הכל חוץ מלבנות בית המקדש. ועכשיו דוד הולך ועושה מלא מלא דברים, למשל, תסתכלו בפרק כ"ב פסוק ב', ויאמר דוד לכנוס את הגרים אשר בארץ ישראל, והאמת חוצבים לחצוב אבני גזית, לבנות בית האלוקים. אסור לו לבנות, אבל מה הוא עושה? עושה הכנות, הוא לא רק רוצה לבנות, הוא עושה הכנות בפועל. דואג לאבני גזית, פסוק ג', הוא ברזל הרוב, למסמרים, לדתות, השרים, מחברות, הכין דוד, נחושת הרוב ומשקל, עצי הרזים לאין מספר, כביעו הצידונים והצורים, פסוק ה', פסוק ה', ואומר דוד, שלמה בני נער ורח, והבית לבנות להשם להגדיל למעלה לשם ולתפארת לכל הארצות, הכין ענה לו, והיה כן דוד לרוב לפני מותו, כן, הוא מנצל את הזמן לפני מותו, בדרך כלל אדם לפני מותו אומר, טוב, יאללה, אני כבר חצי רגל בחוץ, יאללה, נפסיק לעשות דברים בחיים. לא, יש לי עוד זמן קדימה, אני עושה הכל כדי לבנות בית המקדש, בסדר? ובפסוק י"ד, תראו סיכום מה הוא עשה, והנה ועוניי, הכינותי לבית השם זהב, כיכריים, 100,000 כיכרות זהב, 100,000 כיכרות זהב, שתבינו, זה סכומים מטורפים. סתם לשם השוואה, אתם יודעים כמה כיכרות כסף נאספו למשכן? מה פתאום? לא כיכרות כסף, כיכרות זהב. כיכרות כסף זה 100. כיכרות זהב? 12? כמעט, אתה מאוד קרוב. תפתחו פרשת פקודי.
עכשיו פקודי זה כתוב לכם, לא תצטרכו לחשוב בראש. זה בכלל לא תכנתי ללמוד לנו. טוב, כן, אתם איתי? פרשת פקודי, חומש שמות, כמה כתוב שם? 29 כיכר. כלומר בעברית? 29 כיכרות זהב נספו כדי לבנות, אתה תחזיק שם. 29 כיכרות זהב נספו כדי לבנות המשכן. כמה דוד אוסף לבית המקדש? 100,000 כיכרות זהב. כסף, כמה במשכן? 29. לא, כסף. כסף? כמה כסף? 730. לא, כיכרות כסף. כיכרות כסף. 1,700. לא, 1,700 זה חוץ מהכיכרות. 100 כיכרות כסף, וזה עוד השקלים שבנוסף. 100 כיכרות כסף, תסתכלו פה כמה כסף הוא אוסף. אלף אלפים, מיליון כיכרות כסף. הלאה, לנחושת ולברזל אין משקל כי לרוב היה. ועצים ואבינים הכינותי ועליהם תוסיף. בקיצור, הוא עושה כמויות מטורפות, בסדר? הוא אוסף, ואחרי זה הוא מארגן את המשמרות של הלוויים. ובקיצור, הוא עושה ועושה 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 ועושה, הוא עושה כל מה שהוא יכול כדי להקים את בית המקדש, חוץ מלבנות בית המקדש. בסדר? זה כל הפרקים הבאים, אתם מוזמנים לעיין בזמנכם החופשי. כל הפרקים מפרק ב' והלאה, זה כל הדברים, ואז בסוף מגיע בפרק כ"ח שהוא אומר להם, תקשיבו, אני איש מלחמות, דמים שפכת, ככה השם אמר לי. אז בואו רגע נחזור לענייננו. למה דוד אומר שהשם אמר לו לא לבנות בית המקדש? כי הוא שפך דמים. האם באמת השם אמר לו? התשובה היא כנראה שלא. למה? כי במקומות שהשם דיבר אליו, זה בכלל לא כתוב. מה כן כתוב? כתוב דברים אחרים טובים. בסדר, אנחנו נראה את זה עוד מעט בפרק שלנו. לא כתוב שהשם אמר לו את זה. למה הוא אומר שהשם אמר לו את זה? יש שתי אפשרויות. אפשרות אחת, שבאמת השם אמר לו. אפשרות שנייה, שהשם לא אמר לו והוא חשב שככה השם רוצה שזה מה שיקרה. זאת אומרת, זה הסיבה, כי השם לא אמר לו מה הסיבה שהוא לא יבנה את בית המקדש. אבל הוא מבין, כנראה שהשם לא רוצה, כי שפכתי דמים. למה זה מה שהוא חושב? כי יש לו מצפון, יפה. יפה. לדוד יש ממש מצפון על זה שהוא שופך דמים. לא מצאתי שיש לו מצפון על זה שהוא שפך דמים של גויים. לא מצאתי, אני כבר אומר לכם, לא מצאתי מצפון לזה. מצאתי מצפון בתנ"ך לזה שהוא שפך, או שהוא לא שפך, או שמאשימים אותו לפחות שהוא שפך דמים מעם ישראל. בסדר? ומזה אולי אפשר ככה ללמוד על האופי שלו. תקפצו רגע לשמואל א', עשינו את זה שבוע שעבר? עשינו. לא הסברנו מה... מה לא הסברנו? אז למה, אז מה הסיבה האמיתית? שמה? שהשם נתן לו את המקדש. לא כתוב. לא כתוב. שנייה, לא כתוב, אבל מה שכן ראינו, ראינו את המדרש. ראינו את המדרש שבוע שעבר? כן. שמה הייתה הסיבה? בגלל ש... טוב, יפה. המדרש אומר, עוד פעם, זה לא בפסוקים, המדרש אומר שאם דוד היה בונה את בית המקדש, לא היה לו יכולת להיחרב, והשם רצה להשאיר פתח לעם ישראל, שאם עם ישראל יחטא, והשם ידע מה הולך כנראה להיות. רגע, שנייה, שתהיה אפשרות תמילות לעם ישראל על ידי חורבן בית המקדש. זאת אומרת, השם יחריב את בית המקדש במקום להחריב את עם ישראל. הם מדייקים את זה בפסוק לפניי. מה? הם מדייקים את זה מהמילה בפסוק לפניי. נכון, מפרק כ"ב, דברים א' פרק כ"ב, נכון, שם המדרש מדייק את זה. בסדר? אז זה הסיבה. למה כל כך ברור לי שזה לא איזה משהו לא טוב שהוא שפך דמים? כי בואו תראו איך הפרק שלנו, איך הפרק שלנו מדבר על דוד. בסדר? בואו נחזור לענייננו לפרק ז'. אז ככה, אני מתחיל מפסוק ד', אם אתם זוכרים שעשינו את זה אז תגידו לי ואני אעצור, בסדר? אמרתי תחילת השורה, הסימניה שלי זזה ואני לא זכרתי איפה עצרנו. אז אנחנו בפרק ו', בפרק ז', פסוק ד'. ויהי בלילה ההוא. מה? הגענו ל... זהו, פסוק ט' ו', נכון? כן. זהו, אני גם זכרתי. טוב, אבל תחילת השיעור לא זכרו פה כולם. לא, פרק ז', פרק ז', פסוק ט' ו', הגענו? כן. קראנו את כל העמוד פה? מהר כדי להקיף? טוב, בקיצור, בואו נקרא את זה עוד פעם בזריזות ונתקדם. ויהי בלילה הוא, ויהי דבר השם לנתן לאמור, לך ואמרת אל עבדי אל דוד. דיברנו על זה שהשם קורא לו עבדי? לאיזה עוד אנשים בתנ"ך השם קורא עבדי דיברנו? יופי, הלאה. אל עבדי אל דוד, כה אמר השם, אתה תבנה לי בית לשבתי. דיברנו על אתה תבנה לי בית לשבתי? כן. אתה ולא? לא, תראו, השם אומר לו, אתה תבנה לי בית, מה השם לא אומר לו?
אני לא רוצה. השם לא אומר לו בפרצוף, אני לא רוצה שתבנה לי בית. בסדר? הוא שואל אותו, אתה תבנה לי בית לשבטי. ככה זה לא נשמעת נבואת פורענות. נבואת פורענות היא לא בנויה בצורה כזאת. בסדר? פתחנו פעם קודמת נבואות פורענות אחרות? כן. לא עשינו את זה, לא? אוקיי. כי לא ישבתי בבית מיום העלותית בני ישראל מצרים ועד היום הזה, והם יתהלך בעול ובמשכן, בכל אשר התהלכתי בכל בני ישראל, הדבר דיברתי את אחת שבטי ישראל, אני נזכר עכשיו שאנחנו עברנו על זה, אני קורא מהר ואנחנו מתקדמים. אשר ציוויתי לראות את עמית ישראל, אמור, למה לא בניתם לי בית ארזים? לא תבעתי מאף אחד, לא ביקשתי מאף אחד לבנות לי בית ארזים, ואין לי שום תביעה כזאת, גם ממך לא הייתה לי תביעה כזאת. ואתה, כה תאמר לעבדי לדוד, עוד פעם, עבדי דוד, כה אמר השם צבאות, אני לקחתיך מן הנווה מאחר רצון, להיות נגיד על עמי ישראל, אני רציתי בך, שתהיה נגיד על עמי ישראל, ויהיה עמך, עזרתי לך, בכל אשר הלכת, ואחרית את כל אויביך מפניך. השם חפץ במלחמות האלה? חפץ או לא? חפץ, הנה, הוא עזר לו, הוא עזר לו להילחם. ועשיתי לך בעקבות אותה מלחמות, שם גדול כשם גדולים אשר בארץ, ושמתי מקום לעמי ישראל. כן, לא רק עזרתי לך, גם עזרתי לעם ישראל. שמתי לו מקום, נטעתיו, נטעתי אותו פה בארץ, ושכן תחתיו ולא הרגה זאת, כלומר לא יהיה לו מלחמות, ולא יוסיפו בני אבלה לענותו כאשר בראשונה, ושבני ישראל, שבני אבלה לא מוסיפים לענותו, זה אומר שעם ישראל במצב מאוד מאוד טוב, זאת אומרת בזכות דוד, עם ישראל הגיע למצב מטורף שלא היה אף פעם, בכל התקופות תמיד האויבים ניסו לפגוע בנו, ודוד מביא את עם ישראל למצב שוואלה, האנשים לא ניסו לגעת בנו. זאת אומרת, משהו מטורף. כשנגיע בעזרת השם בפרק הבא לפרק ח', אנחנו נגלה, פרק ח' זה פרק שעוסק במלחמות של דוד. תקפצו רגע לפרק ח', תהפכו רגע לפרק ח', תעברו שם, תדפדפו על הפסוקים, זה ממש כזה, זה סך כל 14 פסוקים, לא כל הפרק, 14 פסוקים זה הפסוקים של המלחמות. תגידי לי בבקשה, איזה עם כתוב שהוא תקף את עם ישראל? איזה עם כתוב שהוא תקף את עם ישראל? שהם באו לעזור לעד עזר, אבל איזה עם בא ותקף את עם ישראל פה בשטח שלנו? מה? לא, כי... טוב, רגע, שנייה. בסדר, מצאתם איזה עם תקף אותנו? כולם מותקפו. יפה, אז מה שקורה שם פשוט כולם מותקפים. מי מתקיף אותם? דוד, הוא צא לתקיפות, פה, אף אחד לא בא לתקוף אותנו. אתה, בתקופה של דוד לא שמענו על פיגועים בבאר שבע, על מחסום אבנים בציר 60, על בקטאבים, על זה. לא היו כאלה דברים. כל התקיפות היו שלנו מחוץ לגבולות. תוקפים שם, תוקפים שם, תוקפים שם, תוקפים שם. אין עמים שבאים לתקוף אותנו. אף אחד לא מעיז להתקרב לפה בכלל. זה גם נחשב לא רגע זאת? מה? זה גם נחשב לתוך הלא רגע. ודאי, פשוט. אחרי שמסיימים גם את כל הכיבושים החיצוניים. עוד פעם, סליחה, לא הבנתי את השאלה. רגע, זה נשמע פה שיהיה איזה נחת כזאת מושלמת. נכון. כולל גם שיוצאים לתקוף החוצה, או שזה כבר אחרי זה? לא, לא, לא. זה לפני. אנחנו פה לפני המלחמות. בוודאות היה אחרי? לא. מן הסתם חלק מהמלחמות היו לפני, וחלק מהמלחמות היו אחרי. בוודאות חלק היו אחרי. כי המלחמה, למשל, מול המוני בהמשך. היא עוד לא קרתה. שאר המלחמות, יכול להיות שהן היו קודם והן רק מרוכזות לנו בספר הזה, אבל זה נחת מאוד גדולה שעם ישראל הוא לא סופג, אלא עם ישראל יוצא לתקוף. מה עם ישראל עושה? הוא מרחיב את הממלכה שלו, שזה דבר אדיר. אני חושב שלמה שאפילו שם גם לא היו מלחמות. נכון, נכון. כאילו דרגה טובה? כן, ודאי. סליחה, לא ודאי, לא בטוח. לא בטוח, לא, אני ניזהר, לא בטוח. לא בטוח, זה דבר יותר גדול. שקט זה דבר טוב, אבל זה שהולכים למלחמות של כיבושים, זה משהו טוב. והיה בהניח לך השם מכל לבך מסביב, צריכים ללכת להילחם בעמלק. זו תקופה טובה או לא טובה? אבל שלמה משהו שלך. מה? למה? יוצאים אבל למלחמה. זה מלחמה בעמלק. מה? לא, זה מלחמה שמתישהו תצטרך להיגמר. אנחנו מתישהו, המלחמה מול עמלק? אם מתישהו צריכים למחות את שמה, צריכה מתחת השמיים. זה מתישהו אמור כנראה להיגמר. הרד, דווקא שלמה אבל נאמר שהוא שלט בסוף בכל הכיפה. נכון. יש סיבה למה למנות או שלמה? נכון, אבל מי שיצר את השלטון בכיפה זה דוד. לא שלמה. אבל דוד לא אמרנו עם הנשימה הזאת. נכון, אבל דוד הוא זה שיצר את הקרקע. הוא זה שהפך את המצב להיות כזה. לא, המצב דווקא בשלמה, או לא הרגז, זה נשמע שזה יותר על שלמה. נכון, זה נשמע יותר, נכון. אני מסכים שזה נשמע יותר. אם זה בהכרח יותר טוב השקט שם? יכול להיות. מה זה לשלוט? לא, למה לא, כי זה מה שהגמרא אמרה. הוא לא שלט בגלל. לא, סיבה אחרת, למה לא מנעו אותו שם. מה, דוד? שלמה. לא, דוד בכלל לא מנעו. דוד לא מנעו. שלמה לא מנעו, סיבה אחרת.
מה, אני לא יודע. לא... צריך להסתכל שם בגמרא, לא יודע. בסדר. אז... ולהוסיפו בני אבלה לענותו כאשר בראשונה, למין היום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, והניחותי לך מכל אויביך, והגיד לך השם כי בית יעשה לך, ודיברנו על הבית כנגד בית? יופי, אז הוא מקבל בית לעולמים, במקום הבית, הבית שהוא רצה לבנות. פתחנו ביחזקאל? פתחנו ביחזקאל? בואו, תפתחו רגע ביחזקאל. יחזקאל, שמה, ביחזקאל, זה תקופה שכבר אחרי חורבן בית שני, אחרי חורבן בית ראשון, שמה יש נבואה שמדברת על מה יקרה פה לעתיד לבוא. יש לכם אור? מסתדרים? יופי, מעולה. תסתכלו בלמד זין, יחזקאל פרק למד זין. בסדר? יחזקאל פרק למד זין. יחזקאל פרק למד זין, שם מדובר על מציאות שתקרה לעתיד לבוא. בסדר? מסתדרים? בסדר? טוב. ביחזקאל פרק למד זין, שם מדובר על כל מיני דברים שיקרו לעתיד לבוא. תסתכלו בלבריאות. ביחזקאל פרק למד זין, פסוק כ"א. בסדר? זה אחרי הנבואה שם של המקלות שמתאחדות, כאילו ששתי חלקי עם ישראל מתאחדים, ושם כתוב ביחזקאל פרק למד זין, פסוק כ"א. בסדר? יחזקאל פרק למד זין, פסוק כ"א. ודבר עליהם, כה אמר השם אלוקים, הנה אני לוקח את בני ישראל מבין הגויים אשר הלכו שם, וקיבצתי אותם מסביב והבאת אותם לדמתם. זה כבר התקיים? כן. לגמרי? לא. בהתגשמותו, נכון? זה עכשיו מתקיים, לאט לאט, כבר היו שלבים גדולים, אבל זה ממשיך. ועשיתי אותם לגוי אחד בארץ בערי ישראל, המלך אחד יהיה לכולם המלך. יש עכשיו מלך אחד? לא. למה לא? אחד. יש, אני לא מסכימים איתו, אבל יש. כל אחד הוא ראש ממשלה. מה? כן, יש שניים, אבל כל פעם יש אחד. בוא נמשיך, אולי זה לא הנבואה שהתקיימה, אולי תתקיים משהו אחר. ומלך אחד יהיה לכולם ממך, ולא יהיו עוד לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות עוד. שזה גם אולי אפשר להגיד שזה מתגשם היום. ולא יתאמו עוד בגילוליהם, זה עדיין מן הסתם לא יתקיים, או מתקיים חלקית. ולא יתאמו עוד בגילוליהם ושקוציהם וכל פשעיהם, והושעתי אותם מכל מושבותיהם, אשר חטאו בהם ותיארתי אותם והיו לי לעם, ואני יהיה להם לאלוהים. ועבדי דוד, מלך עליהם, ורואה אחד יהיה לכולם במשפטי, ומשפטי ילכו, וחוקותי ישמרו ועשו אותם. זאת אומרת, יום יבוא ודוד ימלוך. וזה דבר שדוד מקבל עכשיו בעקבות דרישתו את בית המקדש. הוא מבקש את בית המקדש, מבקש לבנות בית המקדש, אומרים לו, אתה לא בונה, לא אומרים לו, אבל הוא בפועל לא בונה את בית המקדש, אלא אומרים לו, הבן שלך יבנה את בית המקדש, ומה שקורה, דוד במקום זה מקבל בית עולמים. בית עולמים זה הכוונה, מלכות לעולמים. רק להזכירכם, שבאמצע מרגע שהובטח לו להיות מלך לעולמים, עד שלעתיד לבוא, ממשיכים לדבר על זה שהוא יהיה מלך לעולמים, באמצע היה את חי דוד ובת שבע. ומה עושים היום לאיזה, למישהו שהוא מתנהג ככה? מטיסים אותו מכל המדרגות. ולפני שמטיסים אותו, אז מה הוא עושה לעצמו? מתאבד. אז דוד לא התאבד ברוך השם, ודוד קרא שם אסון נורא עם הסיפור של דוד ושבע, אני מקווה שנספיק עוד לעבור על זה השנה, אבל המיוחד הוא שדוד ממשיך להיות מלך לעולמים, והשם לא גלגל אותו מכל המדרגות. בסדר? כי זה נבואה כבר שנאמרה ליחזקאל יותר מ-400 שנה אחרי הסיפור של דוד ושבע. מה החופה שדוד ביקש את בית המדרש? כי פשוט מאוד באותו פרק, באותו סיפור שבפרק שלנו, שאומרים לו, אדוני, אתה לא תבנה בית לי, אבל אני אבנה בית לך. ולפני זה לא התרחש. זה קורה בדיוק עכשיו, באותו נבואה שאומרים לו, אתה לא תבנה בית, אבל בית, אבל אני אבנה לך בית. אתה לא תבנה בית, אני אבנה לך בית. מה? כמו שאומר בדברי הימים כ"ח, לא? ש? שהקדוש ברוך הוא בחר בי. נכון, זה מה שאומר בדברי הימים כ"ח. בסדר, וזה לא נגמר, אם נראה לכם שזה רק פעם אחת, יש פה הרבה דברים שכתובים פעם אחת, אבל משום על דוד זה ממשיך להיות כתוב עוד פעם, תסתכלו פסוק כ"ה, וישבו על הארץ אשר נתתי לעבדי ליעקב, אשר ישבו אבותיכם, וישבו עליהם ובניהם ובניהם, ובניהם ובני בניהם עד עולם, ודוד עבדי נשיא להם לעולם. עוד פעם, דוד הוא הדבר היחיד פה שכתוב פעמיים, אפילו בית המקדש, תסתכלו פסוק כ"ו, כתוב פה פעם אחת. וחרתי להם ברית שלום, ברית עולם יהיה אותם ונתתים, והרביתי אותם ונתתי את מקדשי בתוכם לעולם. בסדר? אחרי זה כתוב היה משכני, אבל לא מוזכר בית המקדש. בסדר? זה השכינה של השם. יש מקדש ויש שכינה. אבל דוד מוזכר, הוא היחיד שמוזכר פה פעמיים, ומה שמיוחד, שמוזכר כמו שכל הדברים פה מוזכרים, לעולם. אז זה דוד, בזכות שהוא ביקש לבנות בית להשם, הוא זכה והשם בנה לו בית לעולם. אבל
פעמיים נכון, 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 אתה צודק. בואו נתקדם, אני חוזר לפרק שלנו. אז זה מה שכתוב בפסוק י' א', למיני יום אשר ציוויתי שופטים על עמי ישראל, והניחותי לך מכל אויביך, והגיד לך השם, כי בית יעשה לך השם. אתה רצית לבנות לי בית, אני בונה לך בית. כי ימלאו ימיך, ושכבת את אבותיך, והקימותי את זרעך אחריך אשר יצא מאמיך, והנה כבר הוכחה שאתה יהיה לך בית, כי זה המלך הראשון בעם ישראל, שהבן שלו מולך. שאול, זה היה לא ממש מלכות שישבוש את אומלך, זה לא היה מלכות על כל ישראל, וזה היה משהו כזה, הרי כזה, זה לא היה מלכות מתמשכת, אבל לך יהיה מלכות מתמשכת, אשר יצא ממך והכינותי את ממלכתו, הוא יבנה בית לשמי. אתה רצית לבנות, הבן שלך יבנה, וזה משמח את האבא שהבן שלו בונה? ודאי. וכוננתי את כיסא ממלכתו עד עולם, בסדר? עוד פעם, עד עולם, עד עולם, אני יהיה לו לאב, והוא יהיה לי לבן. ואני קופץ רגע לפסוק תדבר, וחסדי לא יסור ממנו כאשר הסירותי מאם שאול הסירותי מלפניך. זאת אומרת, זו הבטחה מטורפת, לא היה כדבר הזה שהשם מבטיח לבן אדם, וואלה, לעולמים, לא יסיר את המלכות, למה? אם הבן שלך יחטא מאוד, או אתה תחטא מאוד, אז אני אקח לך את המלכות. השם מבטיח, לא משנה מה יקרה. אני מבטיח לך מלכות לעולמים. רגע, אבל מה אם אנחנו נחטא מאוד, נחטא יותר משאול? אין, הבית שלך מובטח לך לעולמים. אתה רוצה לבנות לי בית, אני בונה לך בית לעולמים. כמובן שהשם אמר לו. זה לא שהבן שלך יוכל לעשות מה שהוא רוצה. זה מה שהיה כתוב בסוף פסוק י' אחרי התנחתה. אשר באבותו ואוכרתיו בשבט אנשים ונגיע עם בני אדם, הוא יחטוף. כן? הוא יחטוף אם הוא יעשה דברים לא טובים. אבל חסדי, כמו שכתוב בפסוק תדבר, וחסדי לא אסור ממנו כאשר אסירותי מאם שאול, כמו שהסרתי את שאול מהמלכות שלו, אותו אני לא אסיר, אשר אסירותי מפניך, כן, כמובן את שאול. ונאמן ביתך וממלכתך עד עולם, עוד פעם, הבית שלך יהיה נאמן לעולמים. תקשיבו, זה נראה לכם אולי דבר של מה בכך. אין כזה דבר, אין איזה אח ורע בכל התנך כולו. שהשם תופס בן אדם ואומר לו, תשמע, אני מבטיח לך הבטחה לעולמים, לא משנה מה יקרה. לאהרון זה... מה? לאהרון... נכון, אתה צודק, לאהרון. כהנים, נכון. צדוק. שמה? נכון, הכהנים. הכהנים, מן החינם, הכהנים. לא, אבל גם הם. נכון, מה? איתמר, הוא הפסיד את הכהונה. נכון, נכון. היו בתוך המשפחה של הכהנים. אבל צדוק יכולה שזה המשיך. נכון, צדוק זה המשיך, אבל זה לא המשיך מיד, זה לקח זמן. זה גם עוד רק בחזקאל כתוב על צדוק. נכון, זה גם המשיך עליו, זה המשיך לעולם. נכון, נכון, אתה צודק, אבל עוד פעם, אמרנו אהרון, יש לו חלק מהבנים של אהרון, יהפכו להיות כמו לויים בבית המקדש. גם לדוד, מי שמחליף אותו, זה בבן. מה אתה רוצה להגיד? לא הבנתי. גם אצלון יש צמצום מסוים למישהו בסוף. אבל יום יבוא ובסוף הצאצאים של דוד ימשיכו למלוך. הצאצאים של אהרון, בסדר. הצאצאים של אהרון, אני מסכים, אבל זה חלק. כן. זה חלק. אתה אומר אותו דבר, אני הבן, אני מבין. אוקיי, בסדר. אז זה כמו אהרון. נכון. נכון, נכון, בסדר. בסדר. אבל המיוחד הוא שהוא באמת יהיה לעולמים. אבל הישהו זה הופסק על המלכות דוד. מלכות דוד זה הופסק, אבל זה עתיד לחזור. זאת אומרת, מבחינת ריבונו של עולם, המלך האידיאלי ימשיך לעד לעולמי עולמים להיות דוד. זה מבחינת ריבונו של עולם. דוד הוא המלך האידיאלי. למה זה לא קורה? גם שגם המציאות, המנהיגים יהיו עוד פעם עם מישהו של דוד לאורך ההיסטוריה. עוד פעם, עוד פעם? כאילו, מה קרה שבאמת הופסק, וגם המנהיגים שקמים מדי פעם, לא יהיו לך שמי... מדוד באמצע? אתה שואל למה באמצע זה ככה? כאילו, הייתי מצפה שזה... היית מצפה שמה, שזה יהיה כל הזמן. שכל פעם שיקום איזשהו מנהיג לתקופה אפילו מסוימת למהלך ההיסטוריה מעד החורבן, שכן יהיה משהו שזה... אתה שואל שאלה טובה, והתשובה היא שאין לי תשובה. לא יודע. לא יודע, אבל אני ניזון מהתנך, וזה שהתנך כאילו מבטיח את זה לעולמים, ולא רק מבטיח לעולמים, גם מאות שנים אחרי שדוד נפטר, עדיין מדברים עליו כתור, בתור המלך האידיאלי, ולא רק זה, גם בכל ספר מלכים אחרי שדוד נפטר, שרוצים לראות אם מישהו יתנהג טוב או לא טוב, אז מה עושים? משווים אותו לדוד. עשה כדוד דוד, או לא עשה כדוד דוד. זאת אומרת, דוד נהפך להיות איזה דמות כאילו וואו לדורות. בסדר? וריבונו שם כאילו סומך עליו את הידיים לעולמים. אז נכון, אז יהיו הפסקות באמצע, אבל יום יבוא וזה יחזור. רגע,
השם יכל להגיד, וואלה, נטש, כאילו, לא יודע, תעשו דברים רעים, אז כמו ששאול, השם יכל להגיד אותה, כמו תהיה כמו שאול, שברגע שהוא עשה קצת דברים לא טובים, יאללה, שלום, להתראות, אני מחליף. אבל השם כאילו, פה ברגע זה קובע לדורות, אני רוצה דוד לעולמים. זה משהו כאילו מתאים. זה משהו ש... באמת אין איזה אחת דבר, אתם אומרים אהרון, אולי אהרון באמת זה כמו זה. זהו. מה? שמואל, שמואל לפרק בית שם, שמחביאים מזה מעלי, אז אומרים שם שהשוואה כזה בין הכהונה לבין הרשום. והקימתי לו כהן מלכה השם לוי, כאשר לוי במפשי יעשה ובניתי לו בית נאמן, והתהלך לפני משיחי כל הימים. נכון. נכון. אהבות גם. אהבות מה? גם קיבלו הבטחה של כל לדורות. שמה? לדורות. שמה? שמה? ארץ ישראל, שהשם לא יעזוב את הילד. הם קיבלו הבטחה, לא שהם, הם קיבלו הבטחה שהצאצאים שלהם יקבלו את ארץ ישראל ושיהיה להם צאצאים. מה עוד? לא דוד, ביתו, הוא קיבל הבטחת ביתו, לא? לא הבנתי. דוד, עד מי הוא קיבל את ההבטחה? שהזרע של המלכות יהיה מזרעו. נכון. אותו בחינה. אברהם אבינו קיבל. שמה? שארץ ישראל תינתן לבניו. שארץ ישראל תינתן לבניו, נכון. אבל זאת אומרת, הם יגורו. זה לא כמו... תחשוב, שאתה בא לקלפי, אתה בוחר, ואומרים לך, תקשיב, הבחירה שלך עכשיו היא לעולמים. זהו, מה שקבעת, מה שיבחר עכשיו בבחירות, סתם, זה לא מה שהיה פה, כי פה זה היה מבוסס מעשים. אבל אתה... זהו, לדורות. מה לדורות? רגע, ואם הוא עוד שנתיים עשה שטויות, אם... טוב, שמעתם מה היום ראש הממשלה אמר? איך הוא קרא ליהודה ושומרון? אגדה המערבית. שזה ביטוי של שמאלנים. לא משנה, אבל תחשוב, אנשים יכולים להשתנות. ופה כאילו, השם בוחר בו כמלך לעולמים. פה זה הבטחה טוב, הבנים שלך יגורו בארץ. בסדר. מה? לא הבנתי? מה, איפה? בדוד? נכון, זה הקדוש ברוך הוא. בסדר, נכון. בוודאי שזה לא... אבל להבין את הגודל של הדבר, את הגודל של... שהשם לוקח בן אדם ואומר, וואלה, אתה... זהו, אתה המלך לעולמים. זה משהו מטורף. טוב, יאללה. ונאמן ביתך ומלתך עד עולם לפניך, כי שיחה יהיה נכון עד עולם, נכון הכוונה? קיים. קיים, יציב. בסדר? קיים, יציב. נכון עד עולם, ככל הדברים האלה וככל החיזיון הזה, כן דיבר נתן לדוד, אז כל הדברים שפה נאמרו אל נתן, אז כמובן נתן הולך ואומר את זה לדוד. תמיד בתנך, אני אזהר, לא תמיד, כמעט תמיד או הרבה פעמים בתנך, שכשכתוב על מישהו שהוא עשה מה שהשם אמר, אז בדרך כלל זה כי היה לו איזה קושי לעשות את זה. ולכן אומרים, וואלה, אם הוא עשה כמו שאמרו לו. רוצים לראות דוגמאות? בואו, מה? מה? נו, תגיד. פנחס, נו, יאללה, בואו נפתח. מה, אתה אומר שבקנות כי נתי בתוכם? כל הזמן כתוב שהוא שם. כן, לא, אבל לא כתוב שהוא עשה מה שהשם אמר. לא כתוב שהוא עשה מה שהשם אמר. הבניית המשכן, נכון. נכון, בניית המשכן. אני רוצה רגע לקחת אתכם למקומות אחרים. בואו, זה יעזור לכם, יעזור לכם בליל הסדר. מה? טוב, אני מדברים שאומרים לו, תעצור, נעזור להם. מה? נכון, הנה, נכון. נכון, אז ראינו ששם, נכון, דיברנו על זה אז ואמרנו ש... נכון, זה, דיברנו על זה. שזה היה דבר מאוד מאוד קשה ולא פשוט. בסדר? אמרתי שמות, בואו תסתכלו רגע בשמות. נכון, ועשו בני ישראל, מה הם עשו? לקחו את הפסח, נכון? וזה היה קשה, כי כל המצרים זה האלילים שלהם, והם היו צריכים לקחת את הפסח, אז השם נותן להם תעודת הצטיינות לדורות. פה... והיה סנוח, נכון, עם כל הקושי שהיה לו. שאומרים על בן אדם שנותנים לו תעודת הצטיינות בתנך לדורות, זה אומר שהיה לו קשה לעשות את זה. לנתן היה קשה לעשות את זה, למה? יפה, הוא שנייה קודם אומר, לך תבנה. ועכשיו הוא צריך לבוא להגיד, תעצור, תעצור. השם שלח אותי להגיד לך לא. סליחה, רגע הוא אמר משהו אחר. זה קשה, זה לא פשוט. ונתן הולך ועושה את זה. בסדר? זה לא פשוט. למה נתן באמת אמר לו, תבנה השם איתך? אם אתה היית רב, נגיד הרב, בעזרת השם, כשתהיה הרב הראשי לישראל, יבוא אליך בן אדם, נגיד, אני רוצה לבנות בית המקדש, מה תגיד לו? מה?
יאללה, סע, אני מאחל לך בהצלחה, אני אעזור לך, נכון? זה מה שנתן אומר. השם איתך שאומר בברכה. ברכה ממש, ברכה. נביא, יש נביא ש... דיברנו על זה. נביא יכול להגיד דברים בתור כה אמר השם, ונביא יכול להגיד דברים בשם עצמו, נביא הוא בן אדם. צריך לדעת, נביא הוא גם בן אדם. איזה התפקיד שלו, הוא אומר דבר השם בעולם. הוא אומר דבר השם בעולם, אבל לא כל מילה שהוא מוציא מהפה שלו זה דבר השם בעולם. כל מילה שהרב אלעקי מוציא מהפה שלו זה הלכה. כשהרב אלעקי אומר לאשתו, את יכולה בבקשה לקנות לי חלב במכולת, זה הלכה? כן? לא, מה פתאום? זה לא הלכה. בסדר? נביא לא חייב להגיד, לא כל מה שנביא אומר, לא כל מה שנביא אומר, מוציא מהפה שלו, זה דבר השם. כשהוא אומר, כה אמר השם, זה דבר השם. בסדר? כשהוא אומר דבר בשם השם, אז זה בשם השם. כשהוא לא אומר שזה בשם השם, אז זה לא בשם השם. דיברנו על זה כבר, אבל דיברנו על זה בשיעור. זה בדיוק השוואה פה בין הפסוקים. נכון, אין הכי נמי. נכון. צודק. יאללה, רבותיי, פסוק י' ח', ועבור מלך דוד, בסדר? פסוק י' ח', ועבור מלך דוד, וישב לפני השם, בסדר? לכאורה היינו מצפים שאם זה נבואה קשה שאומרים לו, אדוני, אתה לא בונה את בית המקדש, אז התגובה של דוד אולי תהיה קשה, אבל תראו איך דוד מדבר אל השם, וזה דבר מדהים, בסדר? ויבוא המלך דוד, וישב לפני השם, ויאמר, מי אנוכי אדוני השם, ומי ביתי כי אבותני עד הלום? איזה ענווה מטורפת, הוא יושב לפני השם, במקום לחוס עליו, השם, עד שסוף כל סוף מישהו רוצה לבנות לך בית, אתה אומר לו, לא? לא, הוא בא בענווה, מי אני בכלל, השם אלוקים, הוא ברור לו שהשם השם נמצא מעליו, מי אנוכי השם אלוקים, מי ביתי, כי אביותני עד הלום, מי אני, מי הבית שלי, לא מגיע לי, לא מגיע לי שום דבר, רק תסתכלו רגע, אני אתן לכם רגע לרוץ על הפסוקים, עד פסוק כ"ט. תראו כמה פעמים הוא מזכיר את שם השם פה בפסוקים. בסדר, הוא עכשיו מדבר אל השם, תראו כמה פעמים הוא פונה אל השם בתור ריבונו של עולם, בסדר? וגם איך הוא קורא לו, אתם תראו את זה. יש הרבה השם אלוקים. נכון, יש הרבה השם אלוקים, אבל יש כל מיני, תסתכלו. תחפשו כל מיני, כל פעם שכתוב השם, אתם תראו שיש כל מיני הסתגנוניות, לא נתעסק עם זה עכשיו, אבל תראו כמה פעמים יש. מה? גם, הכל, כל הסוגים. אם אתם רוצים, אתם לא חייבים. אני ספרתי. 26 פעמים שם השם? עד סוף פרק זין? טוב. לא, השם אלוקים זה אחד. הגדרת את זה כשתיים? לא משנה, בואו נקצר לכם תהליכים. בקיצור, 12 פעמים, אני הגדרתי השם אלוקים כפעם אחת. זה עבד שעומד לפני רבו. הוא עומד לפני ריבונו שלם, הוא אומר, השם אלוקים, השם, השם אלוקים. ככה היה הפנייה שלו לריבונו שלם. כל כולו כאילו, נתחתך וזה. וואלה, מלך ישראל, מה זאת אומרת? יש לו את העמידה שלו וזה, אבל הוא מרגיש כל כולו מתחת לריבונו שלם. ריבונו שלם מעליי, וככה הוא פונה לריבונו שלם. בענווה כזאת היא מטורפת. ותקטן, ותראו עוד פעם את הביטויים, אני לא נתקף פה על כל דבר, אבל תראו את הביטויים, כן, מי אנוכי ומי ביתי, ותקטן עוד זאת בעיניך השם אלוקים, ותדבר גם אל בית עבדך למרחוק, אתה כאילו מבטיח לי, אני בא לבנות בית המקדש, אתה מבטיח לי הבטחות כאלה מרחוק, עד לעולמים, שאני המלך, וזאת תורת האדם השם אלוקים, דוד מתפלא, שמה, ככה אתה פונה לאנשים, הבטחות כאלה אתה מבטיח לאנשים, ומי אולי אני לא יהיה ככה? זה הכוונה, וזאת תורת האדם, ככה אתה, יש פה כמה פירושים, זה פסוק קצת קשה, אבל נראה לי הפירוש פה הכי, תסתכלו רגע בדברי עם א' פרק י' ז', זה הפרק המקביל, בדברי עם א' פרק י' ז', בסדר, תסתכלו בפרק, דברי עם א', תחזיקו פה בכלל, אנחנו אולי נקפוץ עוד פעמים, בדברי עם א' פרק י' ז', פסוק י' ז', שמה זה עוד פעם, זה אותו סיפור שדוד שם פונה לריבונו של עולם, ואז הוא אומר לו בדברי עם א', פרק י' ז', פסוק י' ז', ותקטן זאת בעיניך אלוקים, דברי עם א', פרק י' ז', פסוק י' ז', זה בצד ימין מי שעובד עם תנ"ך קורן, צד ימין למטה, דברי עם א', פרק י' ז', פסוק י' ז', בסדר? דברי עם א', פרק י' ז', פסוק י' ז', ותקטן זאת בעיניך אלוקים, ותדבר על בית עבדיך למרחוק, וראיתני כתור האדם המעלה,
בסדר, אתה מסתכל עליי כמו איזה מישהו רע מעלה, שאתה ככה כאילו נותן לי הבטחות כאלה לדורות. בסדר, זה משהו מטורף. דוד מבין שהדבר הזה אין לו אח ורע. הוא משהו באמת לא הגיוני לבשר בשורה כזאת לבן אדם. אני ממשיך אצלנו בפסוק אף. ומה יוסיף דוד עוד לדבר אליך, ואתה ידעת את עבדך השם אלוקים. אתה יודע מי אני, בעבור דברך וכלבך עשיתי את כל הגדולה הזאת, להודיע את עבדך, על כן גדלת השם אלוקים, כי אין כמוך, ושבחים לריבונו של עולם, במקום לחוס עליו, למה אתה נותן לבנות בית המקדש? אין כמוך ואין אלוהים זולתך בכל אשר שמענו באוזנינו, ומיך עמך, כן, הוא עובר עכשיו לשבח את עם ישראל, העם של ריבונו של עולם, ומיך עמך כישראל גוי אחד בארץ אשר הלכו אלוהים לפדות לו לעם, ולשום לו שם ולעשות לכם הגדולה ונורות ולהרצך מפני עמך אשר פדית לך ממצרים גויים ואלוקיו. וקיצור, אתה עשית גדולות לי ועושה את הגדולות לעם שלך, ותכונן לך את עמך את ישראל לך לעם עד עולם. עוד פעם, אתה קבעת שעם ישראל יהיה לעולמים העם שלך, ואתה השם היית להם לאלוהים, ואתה השם אלוקים, הדבר אשר דיברת על עבדך ועל ביתו הקם עד עולם. אתה הבטחת לי שהבית שלי יהיה לעולמים, אני מבקש ממך שהדבר הזה באמת יתקיים. דוד יודע, דוד ראה בעיניים שלו מלך שהוא קם וקרס. והשם מבטיח לו הבטחה כזאת. הוא לא סומך עליו. על ריבונו של עולם? הוא סומך. אתה סומך על ריבונו של עולם שיבנה את בית המקדש? אתה סומך שיביא לנו את דוד למלך עלינו? למה אתה מתפלל על זה כל יום? תסמוך עליו שיעשה את זה. למה אתה מתפלל עליו כל יום? זה יהיה היום ולא מחר. אבל... שזה יהיה היום ולא מחר? כן? תסתכל מחר, תסתכל היום בתפילת 18 שתתפלל, תראה על איזה, יש מספר מאוד מאוד מסוים של ברכות שאתה אומר בהם את המילה מהרה. תספור, לא בכל הברכות מופיע המילה מהרה. אתם יכולים לעשות להריץ לכם עכשיו, ואם לא, תסתכלו היום בערבית. לא בכל הברכות בתפילת עמידה מוזכרת המילה מהרה. במילה, בברכות האלה שמוזכרת המילה מהרה, מה? הברכות שאנחנו יודעים שיקרו בסוף, אני מקשיב שזה יהיה מהרה. יפה, אבל מה עם כל השאר? השאר לא בטוח שיקרו, אז צריך להתפלל את זה. יש בטוח שהוא יתרפא או לא יתרפא, לא יודע, צריך להתפלל. אוקיי, נכון. דרך אגב, מאוד מעניין, יש משהו משותף בכל הברכות שמדובר עליהם, שכתוב עליהם מהרה. תנסו, היום אחרי תפילת ערבית, תנסו לחשוב מה משותף. מה? לא בדקתי בנוסחים, הסתכלתי ברינת ישראל, ספרד. ספרד יש מרצה ולאשכנזן. מה? אשכנזן? גם הערה תקבל, זה ספרד ומאשכנזן. טוב, לא בדקתי, אני רק בספרד בדקתי ושם יש שם איזה משהו שחורז את כל הברכות שכתוב בהם מהרה. טוב, בקיצור, הוא מבקש, אפילו שהשם מבטיח לו, הוא מבקש, השם, אני מבקש שבאמת הדבר הזה שיפתח, באמת יתקיים. זאת אומרת, הוא מתפלל גם על דבר שהשם מבטיח, הוא בכל זאת מתפלל עליו. אני פסוק קפה, ואתה השם אלוקים, הדבר אשר דיברת על עבדך ועל ביתו, הקם עד עולם, ועשה כאשר דיברת, אני מבקש שזה מה שיקרה. ויגדל שמך עד עולם למור, השם צבאות אלוקים על ישראל, ובית עבדך דוד יהיה נכון לפניך, אני מבקש ומתפלל שהבית שלך, כן, הבית שלי, בסדר? הבית שאתה עושה לי יהיה נכון לפניך, כלומר הוא יהיה יציב לפניך לעולמים. כי אתה השם צבאות אלוהי ישראל גלית את אוזן עבדך למור בית אבנה לך. אתה גלית לי סוד כזה נהדר, כן מצא עבדך את ליבו להתפלל לך את התפילה הזאת, לכן אני מתפלל, כי זה מה שהבטחת לי. אם לא היית מבטיח לי, לא היית מתפלל תפילה כזאת, אבל אתה הבטחת לי את ההבטחה הזאת. ואתה השם אלוקים, אתה הוא אלוקים, ודברך היו אמת, ותדבר אל עבדך את הטובה הזאת, ואתה אוהל וברך את בית עבדך להיות לעולם, לעולם, לעולם. ראיתם כמה פעמים לעולם חוזר פה לפניך, כי אתה השם אלוקים, דיברת מברכתך, מברכתך יבורך בית עבדך לעולם. ראיתם איך הוא קורא לעצמו בתפילה הזאת? עבדך, עבדך. ראיתם כמה פעמים? הוא כל הזמן אומר, תסתכלו בפסוק י"ט, ותקטן עוד זאת בעיניך השם אלוקים, ותדבר גם אל בית עבדך למרחוק. ואחרי זה הוא אומר בפסוק כף, ומה יוסיף דוד עוד לדבר אליך, ואתה ידעת את עבדך, ובסוף פסוק... מה? בחלק... הקדוש ברוך הוא פונה אליו כעבדי, ופה הוא אומר... בטח, כי עבדי מבחינת ריבונו של עולם, עבדי זה העבד הקרוב שלי. הוא מקורב אליי, הוא עבד נאמן וכו'. כשהוא אומר עבדך זה הביטוי של ענווה. אני העבד שלך סך הכל, בסדר?
זה הביטוי. ועוד מוזכר פה עוד פעמים, עוד פעמים בקטע, עבדך, פסוק הפי, ואתה השם אלוקים הדבר אשר דיברת אל עבדך, ופסוק הוו, והגדל שמך עד עולם למור השם צבאות אלוקים על ישראל, ובית עבדך דוד יהיה נכון, עבדך, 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 וכן אז זה ממשיך עד סוף הפרק, בענווה מטורפת. אפילו שהשם מבטיח לו הבטחות כאלה גדולות, נהדרות, הוא כל כולו מלא בענווה, מלא בקטנות, מרגיש שלא מגיע לו שום דבר, ומבקש ומתחנן להשם, השם בבקשה, מה שהבטחת לי, בבקשה שהדבר הזה יתקיים.